מה יש סיכוי לכרטיס אולימפי? שזה באתי. המסומן אצלי למנצח. אבל פתאום צץ מכשול. נבו. הלאה, נרז. ככה אוכלים בבקינגהאם פאלאס? ככה אוכלים בחדר אוכל. אני פשוט יודע מה אני עושה עם נבו. מה אתה עושה עם נבו? לוחמה פסיכולוגית. עוד לך. שחייה זה ספורט אינדיבידואלי. אין חברים. סולו. You have to go.